היי חברים, כאן בן. אז מהיום אני אתחיל לעלות סרטונים בעברית על המשחק Seven Deadly Sins Grand Cross או Grand Cross, או בעברית פשוט שבעת החטאים, שבעת חטאי המוות, Grand Cross. אז היום אני לא הולך לעלות איזה סרטון מיוחד ספציפי. אני בעיקר מה שאני הולך לעשות, אני פשוט הולך לעשות את ה-Daily Quest שלי. התחלתי קודם לפני שהתחלתי את הסרטון הזה, טעות שלי. אולי פעם הבאה אני אעשה סרטון אם יהיה ביקוש על כל ה-Daily Quest שלי. טוב, אז בואו נתחיל. ה-Daily Quest שנשאר לי טוב, כמו שאתם רואים, נשאר לי את ה-Equipment Awakening Event, Enchantment, Daily Clear Boss Battle. נראה לי אני אעשה את ה-Boss Battle כי ה-Boss Battle. ה-Boss Battle זה אחד הדברים שאני יותר אוהב לעשות. גם אחד הדברים שאני... יותר כיף מלדעתי. ואני הולך לשמש מה שנקרא באוטו קליר טיקט, מצוין למי שיש את זה הרבה, למי שמכיר, ממליץ מאוד להשתמש בזה במידה ויש, יכול לחסוך הרבה מאוד זמן. או, יצא לי את הקרם איזה דימן. עכשיו אני הולך לעשות אותו ברמה של אל, ובכל יש 4 דרגות קושי, ברמה של אל שהוא הכי קשה, אבל אני כבר ברמה שאני מסוגל לעשות את זה. בתקווה שיהיה לי אמצע איזה שותף טוב לקרב. טוב. אז כמו שאמרנו, זה הקרימזון דימן. יש לו גם שם אחר, אבל יותר מסובך. אני אשתמש באטק פוד כדי קצת להעלות את ה-CC שלי. כמו שאתם רואים, עלה ל-174. ה-CC שלו הוא 300. זאת אומרת, אני צריך מישהו שיהיה לו... עדיף שיהיה לו כמה שיותר גבוה, כן? אבל מבחינת אפילו אם יהיה לו 130, אנחנו מתחילים ראשונים. בעיקרון, בכל הקטע של השדים, של השדי בדרגת הייל, גיהנום, אז אפשר להביא רק את הצבעים והיחידות שיש להם מה שנקרא יתרון, או type advantage. אז אתה יכול להביא נגדו בגלל שהוא ירוק, אפשר להביא נגדו רק יחידות שהן בצבע אדום. דרייר היא אחת המומלצות ביותר לזה, כי אם יש לכם אותה, אז זה מאוד קל לנצח אותו. גוסר הוא מצוין לזה. בגלל כדי לעשות רנקאפ לקלפים של דריירי, או באופן כללי. אסקנור והדמות השלישית יכולה להיות או ארתור, או אסקנור. בוא נגיד יש לי מאחורנית, בפורסלוט מה שנקרא, יש לי את מיליודס, זה לא כזה משנה. בעיקרון השלושה הראשונים זה מה שחשוב, בהמשך אני גם אשדרג את הטיפה. זה משהו התחלתי ראשוני, אם יהיה צורך ויהיה דרישה, כמובן תלוי איך הסרטון הזה ילך. אני אעשה גם סרטונים מפורטים על כל אחד מהשדים ועל כל הדרגות השונות. טוב, בוא נקווה שנמצא פארטי מהר. כן, הייתי אומר שבין החיסרונות, יש כאלה אולי יגידו שזה יתרון, אני לדעתי זה חיסרון, בשדים בדרגת הייל, שאי אפשר לעשות אותם לבד. כאילו אני לא יכול... בכל הרמות האחרות אפשר להביא כביכול שותף שהוא AI, שזה כאילו ששחקן שהמחשב משחק אותו. שאת האמת שברוב יש מקרים שאני מעדיף את זה כי זה חוסך הרבה זמן. עכשיו כמו שאתם רואים פה אני לוחץ הרבה על אינווייט, או, ומצאתי מישהו שהוא די חלש, אבל בוא נראה, לפעמים יש כאלה שפתאום עושים קצת שינויים, מחליפים את הגיר, מחליפים את זה, ואז פתאום הם נהיים חזקים משמעותית, אבל יש לו את דריירי שזה טוב. נבדוק, אני לא אעשה איתו סתם אם הוא חלש, אם הוא חלש אני אעיף אותו מקסימום. אני רואה שהוא עושה שם סידינג דים, זה אומר שהוא כנראה עושה איזה משהו, אולי שם גיר, אולי יחסים אוכל. בואו נראה. אם הייתי בלייב או משהו, והיה לי קהל שצופה, הייתי שואל אותם מה דעתם אם כדאי להעיף אותו או לחכות לעוד רגע. טוב, בוא ניתן לו עוד איזה כמה דקות. סליחה, בוא ניתן לו איזה דקה. נראה בינתיים אם הוא מעלה. בכל מקרה, גם הקבוצה שלו, כמו שאתם רואים, יש לו את גוסטר, יש לו את ריירי, אוקיי, זה עלה, סבבה, אז אין לי בעיה. יאללה, נתחיל. עכשיו, בגלל שאני הפארטי לידר, אז זה אומר שאני בטוח מקבל, הסיבה שגם כולם עושים את המחלקה של הייל, זה בגלל שאפשר לקבל מהם חפצים לשדרג את, ה...
את החליפות, את הקוסמטים, את, בעצם את, את האייטמס של הבסיסי שיש לו דמויות. אם מקסימום תרצו אני אסביר על זה בהרחבה בהמשך. טוב, אז בואו נתחיל. אוקיי, אין לנו אפשרות לעשות רנקאפ משותף, אז אני רק מסמן לו את זה. והאידיאל זה לשמור על הקלפים של דריירי, ואני רואה שהוא לא חשב על לעשות את זה. טוב, לא נורא. אוקיי, לי יש, אז אני אסמן לו. אוי פאק, רק שלא יהרוג לי אותה. אל תהרוג לי אותה, אל תהרוג לי אותה, אל תהרוג לי אותה. סבבה, לא הרג לי אותה. בואו נראה אם אולי יש לו גם רנקאפ, או אם מצוין. אם זה הסיבה למה כדאי לשמור רנקאפים של בוסר, כי עכשיו יש לנו כבר קלף שנקרא דרגה 3. אוקיי, יש לי דווקא מזל עם הקלפים. תן לו להתחיל כדי לשמור את הדרי סטאקס, כי כל הקטע של דריירי שהפסיב של האומה שהופך אותה מייחד אותה. אם הוא לא מתכוון לעשות כלום, אז אולי עדיף שאני יתקיף רק ליתר ביטחון. רציתי לתת לו זמן, אבל הוא לא משתמש בדריירי, אז כנראה אין לו קלפים, כנראה הוא לא בדיוק מנוסה עם דריירי, רק אני מקווה שהמליודס שלו לא יהרוג לי את קרימיזון דימן כרגע. טוב, סיימנו פייז אחד, עכשיו אנחנו מתחילים את הפייז הקצת יותר קשה. טוב, אני רוצה להסתכן, מקווה שדריירי שלי לא תמות, כי אם דריירי מתה, אז אני קצת אוכל אותה. אוקיי, יופי, יופי, יופי. נשתמש באולטימט של דורסר. 20. הולך יותר טוב מה שציפיתי. אם הכל הולך טוב, אתם תראו איך אנחנו נסיים את זה מהר. אוקיי, עכשיו יש לי אולטימט של דריירי. אני אתן לה אחד. ניתן לסקנון להתקיף, ונפעיל את האולטימט שלה. אני חושב שיהיה לי מספיק סטאקס כדי להרוג אותו במכה אחת, אבל גם לא יש את דריירי, אז יש מצב שאם שנינו נתקיף, אולי אנחנו נהרוג אותו בתור הזה. בוא נראה כמה האולטימט שלה יעשה עכשיו שיש לה לא הרבה יחסית. יחסית לא הרבה. אבל עכשיו גם הוא תוקף. טוב, אני לא יכול להגיד לכם שזה היה טור מוצלח במיוחד. בוא נגיד, אם הדריירי שלי הייתה מספיקה להשיג עוד באפים, אפילו אפשר להרוג אותו במכה אחת. עכשיו אני רק מקווה שהוא יהרוג. טוב, להרוג את שלה, לפחות שלא יהרוג את שלי. טוב. אבל עדיין אנחנו במצב יחסית טוב, כי אנחנו יכולים לסיים את זה. טוב, אז אני אחזק את הקלף של דרי. קוף. יש לנו סיכוי לא רע להרוג אותו, יכול להיות שעבר אפילו אולטימט של לוס של מיורס שלא הצליח. ציפיית שווא. נכה, מיורס תוקף. בוא נראה אולי דרי תעשה מספיק נזק. כמעט. פאק, זה לא כל כך טוב, אבל... טוב, אני צריך שאסקנו ישרוד את התור הזה. אם אסקנו שורד, יש לי סיכוי לא רע. טוב, קוסר יכול למות. טוב,
מקווה שילך לי טוב עם הקלפים. אז אחד, שתיים, שלוש. אני יכול לחטוא את זה קודם. לפחות לא נהרגתי, וסיימנו את זה. בדרך כלל זה הולך יותר מהר. הנה עכשיו אתם רואים, קיבלתי, בגלל שאני הייתי הפארטי לידר, את הרכיב הזה, שזה בעצם מה שצריך כדי לשדרג את הציוד. אני גם אראה לכם רק למה אני מדבר, כי אני פשוט לא כל כך בדרך לקרוא לזה באנגלית פשוט כרגע. מורך לזה מראש. זה נקרא נראה לי קוסמטיק אייטם. אז הנה אני רק אראה לכם דוגמה למה אני מדבר. נגיד אני הולך לדריירי. הולך לבגדים שלה. אז אתם רואים, יש את האחוזים למטה שלכל בגד יש אחוז מסוים. וגם כל שד נותן לך איזה פריט אחר. הנה עכשיו קיבלתי בדיוק את האחד הזה. אני יכול לחזק את הפריט. בעצם זה מה שזה עושה, זה גם דרך מאוד טובה להעלות את ה-CC. זה למה שזה קומבט קלאס, זה למה הרבה אנשים עכשיו עושים את הקולד הדימן, כאילו את ההייל דימנס. זה בעיקר הסיבה העיקרית. הנה יש לי אפילו רכיב אחד שכבר עשיתי לו מקס, שזה החליפה הזאתי. אני צריך לעשות איזה סרטון מסוים שיסביר רק על על כל הקוסמטיק אייטם, שיש הרבה דברים, דברים קטנים אפילו שאנשים לא יודעים, שחבל. כי הם יכולים לעלות מאוד את ה-CC ולהיות מאוד מאוד חזקים. וזה סתם מקליט הצצה למשתמש שלי לאיך נראית הקופסה שלי והכל. אם אתם רואים כמעט הקומבט קלאס של הקופסה שלי הוא בערך כמעט באזור ה-2 מיליון. כשב-2 מיליון אני מקבל עוד באף שמעלה לי את החיים של כל הדמויות שלי ב-6%, שזה מעולה. ואני אגיע לזה כנראה בזמן הקרוב, זה לא בעיה. טוב, עכשיו אני אלך לעשות קצת PPP. לאמת שלא נשאר לי עוד הרבה. זה לא הולך להיות סרטון ארוך במיוחד, אבל זה יהיה יותר סרטון יותר ארוך מסרטונים העתידיים כנראה שאני אעשה. טוב. PVP. אוקיי. לפני שאני אתחיל אני אעשה את זה יותר טיפה, אני צריך לקנות גם אולטימט פוד. אז ככה. בעיקרון אני משתמש, אני בעיקר עושה אנגיר PVP. זה דרך מאוד מאוד טובה להשיג דיימונדס, יהלומים. שזה בעצם מה שאתם משתמשים בו כדי להשיג דמויות, לקנות כל מיני דברים במשחק. אם יהיה דרישה אני אעשה גם סרטונים גם על זה, באמת יש לי הרבה ידע במשחק, אני אעשה בהמשך עוד סרטונים. בכל מקרה, אני פחות אסביר עכשיו על הדמויות, אני רק רוצה סתם להראות לכם, כי בכל זאת אתם עושים איתי את הדיילי היומי שלי היום. האמת שעכשיו הסיבה שאני עושה יותר את הקרבות זה בעיקר כדי לשמור על הספוט שלי מאשר על המקום, מאשר באמת לנסות להתקדם. ככה אני בעצם שומר לי שאני תמיד ממשיך להרוויח דיימונס, ובואו נראה. טוב, זה לא קרב מראה, אבל זה דומה. ו... יצא לי דווקא קלפים סבבה. טוב. פרש. טוב, לא משנה. כמו שאמרת, אני רק רוצה להראות לכם את הדיילי. אני גם את רובם זוכר די בעל פה. עכשיו מה שנשאר זה לעשות את ה-Enchantment. טוב, Enchantment. עכשיו אני עובד על ציוד לסליידר שלי, ל-SSR סליידר. כמו שאתם רואים אני מנסה להתאים לו כל מיני גירס. עכשיו אולי, אני לא יודע אם זה משהו שאנשים יודעים, לא יודעים. בעיקרון, סטים, אם תשימו לב, יש לי פה סט שמופיע לי פה הסימן של ההתקפה, שיש לי עוד 20% של התקפה ועוד 20% של הגנה. וזה נקבע על פי הסימנים הקטנים, אתם רואים שיש ליד כל חפץ יש לו איזה ציוד קטן, סימל קטן, אתם רואים פה יש סימן של, הנה, פה בדיוק איפה שאני מצביע, יש את הסימן של חרב, זה אומר שזה ציוד שיעלה התקפה, הגנה, ואיפה חיים, הנה, לב, חיים. תכלס, הכי חשובים, כאילו, הכי בייסיק, החשובים לרוב, זה בדרך כלל יהיה החיים, ההתקפה וההגנה. שבדרך כלל מה שנהוג לעשות זה לעשות סט או של התקפה או של חיים, ולהוסיף הגנה. כי למה זה בדרך כלל הכי פופולרי? כדי שבאמת לקבל את הבונוס של ההתקפה או של החיים, צריך שיהיה לך 4 חפצים שמכילים את הסמל של ההתקפה או של החיים, ובשביל ההגנה צריך רק 2. זה למה יש פה, כי סליידר אני רוצה שיהיה לו יותר התקפה והגנה, זה למה יש לו 4 של התקפה, 2 של הגנה. סתם ידע בסיסי, ו...
עשיתי קודם קצת פארם על חפצים, עכשיו זה יום טוב לעשות, לעשות קצת פארמינג להשיג חפצים. בוא נראה, זה ציוד לא משהו. אני משדרג אותו, רק את החמש רמות הראשונות, כדי שאחר כך שאני אעשה לו מה שנקרא, אפרק אותו, אעשה לו סלוויץ', אני אוכל להשיג חפצים יותר טובים. אולי אני אפילו אעשה הדגמה קטנה בסרטון הזה. אני מסביר דברים מאוד בסיסיים ככה בסרטון אחד, ככה על הדרך. אני אפילו לא חושב על מה אני אומר, אני פשוט אומר את זה תוך כדי, זה למה זה... יש לי לפעמים תקיעות. אם אני לא טועה, הקווסט היומי שיש היום זה שצריך לשדרג כמה וכמה פעמים, ואפילו לעשות awakening פעמיים, אבל... אני לא בטוח שיש לי מספיק כדי לעשות awakening פעמיים, כי המצב שלי עם האלה מאוד לא טוב. בוא נראה את זה... לא משהו, אז אני גם אשדרג אותו, ואחר כך אני אעשה לו סלוויג'. אני בעיקר משתמש באוטו סלוויג', זה הרבה יותר נוח. וגם הרבה יותר מהיר. אני חושב שסיימתי כמעט את רוב הקווסטים היומיים. טוב, נשאר לי רק בעצם ה-Equipment Awakening Event, אבל אני לא אעשה את זה כרגע, כי אין לי את הציוד שאני צריך בשביל זה, את ה-Materials. אבל לפני שאני אסיים, אני רק רוצה להראות לכם על מה דיברתי שאמרתי לפרק את הציוד. אם הולכים לדיין, פה בצד, אתם רואים, אני מופיע לי כל הציוד שיש לי, כרגע יש לי 110. ויש לי את המקסימום ציוד שאפשר לעשות על 200, כביכול אני יכול להכיל עד 200 ציוד אצלי במשתמש. מה שאני עושה לציוד, כמו שאמרתי לכם, הפחות טוב, אני הולך ומפרק אותו. אם תשימו לב פה, זה מראה לי כמה אני אקבל על זה שאני אפרק אותו, שזה 10%, כאילו 10%, 10 אבנים. ככל שאני אוסיף יותר, אתם תראו שזה עולה. בעיקרון, כל הדבר הזה לעשות את זה רק בשביל גם להשיג עוד... אתם מקבלים את האבנים האדומות שצריך אותם בשביל לשדרג את החפצים. וגם בשביל להשיג איתם עוד כל מיני אבנים והכל. בואו נראה. אני אראה לכם עכשיו דוגמה אחת, בואו נראה איך יצא. בום. ראיתם 234 אבנים אדומות, 24 אבנים כאלה שאיתם, שזה יחסית טוב, אני גם אראה לכם למה. יש פה את קינג, למי שמכיר, הוא דמות מאוד מאוד שימושית, ואחד הדברים הכי שימושיים שלו, אתם יכולים לקחת כל מיני ציוד שיש לכם ולהמיר אותו לציוד אחר. אז את האבנים האלה, אני יכול להמיר לאבנים שאני צריך. כל שישה כאלה יעשו לי אבן אחת כזאת, שזה מה שאני צריך. בום. עוד שש אבנים כאלה, עכשיו יש לי 23. אולי בעצם אני כן אעשה awakening אחד, רק כדי להראות לכם על מה אני מדבר. אני גם עובד על בן במקביל. ו... הנה, הייתי צריך לעשות לו awakening, אתם רואים, אני צריך 4 כאלה, אז 23 זה לא כזה הרבה, כי ככל שעולים ברמות, זה גם המחיר עולה. עכשיו, אם אתם רואים פה את הסטאץ, כרגע הסטאץ פה לא משהו, כי אני עדיין לא עבדתי עליהם, זה אחרי שאני אסיים להעיר את החפץ לגמרי, ואני אעבוד עליהם. אוקיי, הייתי אומר שזה הכל לכרגע, לסרטון הזה. כמובן, זה סתם היה דיילי, ואפילו לא את כל הדיילי, כי לא הראיתי לכם את הפורט, את ה-SP Dungeon, שפה יש לכם עוד כל מיני דברים, שפה אתם יכולים להשיג הרבה זהב, כסף בעצם, להשיג כל מיני חפצים כדי לפתח את הדמויות שלכם. אני אוכל לעשות את זה מדריך בהרחבה בהמשך, במידה וירצו. בכל מקרה, זה יהיה להיום, לכרגע. אגב, אל תשכחו לעשות את האיבנטים שיש לך שבוע, יש לו מספיק מעט איבנטים של החצי שנה. כל האיבנטים והחריגות של החצי שנה במשחק. ממליץ לכם לכולם לעשות. בכל מקרה, אני הייתי בן. מוזמנים להשאיר לי לייק אם אהבתם את הסרטון, לעשות עוקב. וכמובן, אני אגיד את דעתכם בתגובות, אשמח לשמוע. אם תרצו שאני אעשה עוד סרטונים, תרצו שאני אעשה איזה מדריכים ספציפיים, כל דבר, איך לפתח, איך לעשות פארמינג כמו שצריך, איך כל דבר.
מוזמנים להגיד לי בתגובות לסרטון. אז יאללה חבר'ה, שיהיה לכם אחלה יום והמשך שבוע נעים.